זה היה פסל מאיכות תיל. השריפה פשוט הטביעה את הקונטור שלה על הקיר. שבעתנו יושבים על הגדר בחוץ, ומשפחה מפוארת שהיינו, ונשארנו פחות אחד. מה הזיכרון אחד היפים שאת זוכרת פה מהבית שלכם הזה? ערב לפני. חגגנו לו פה יום הולדת 50, כל המשפחה. המון אנשים, ומוזיקה, ואוכל, והרימו אותו על כיסא, כמו שהוא אהב. עד 20, בקיבוץ כולם קראו לו חגי. איש משפחה מלא שמחת חיים, שהיה מעצב האירועים, הגנן, חבר כיתת הכוננות ופעיל בצוות הכיבוי. אחרי תקופה ארוכה של מגורים בדירה קטנה בבארי, עבר עם המשפחה לבית קבע בשכונת הכרם. זו השכונה הכי חדשה, השכונה הכי כביכול מפוארת בקיבוץ, כמעט ולא צפופה בכלל, מדשאות, חלום. שכונה מהממת. לנו, לדו שלנו, היה נורא חשוב לגור על הגדר, כי רצינו את הנוף ורצינו את האין שכנים מצד אחד. הכרם היא השכונה החדשה שממוקמת בצד המערבי של הקיבוץ, ממש מול הגדר. זו גם השכונה שנפגעה הכי קשה בבארי, וסיפורה עדיין לא סופר. הטריד אתכם עד שאתם מול הגדר? לא הטריד אותנו. העדפנו ככה. לפעמים אתה רואה את הנוף מהמרפסת פה. מתעוררים סביבות 6:30 למטח מטורף. אומרים, אוקיי, בוא נצא החוצה, נבין שנייה מה קורה בחוץ. כל השכנים עושים אותו דבר. כולם יורדים מהחדר שינה, יוצאים למדרכה פה החוצה, ואנחנו פוגשים את משפחת שרבי על המדרכה, השכנים שלנו, משפחת מור. שמענו חשד לחדירה, וישר נכנסנו פנימה. באותו סוף שבוע, שקט שבו, קצין לוחם בנחל, יצא לחופשה מהצבא עם נשק. בשבת בבוקר הוא נשאר בבית עם אחיו דולב, האם רויטל ושתי אחיותיו הקטנות, בזמן ששרון אביו יצא לרכיבת אופניים באזור מסיבת הנובה. מהר מאוד שרון נתקל במחבלים ונפצע, הנה כאן הוא מסתתר מאחורי מחולה, יחד עם מבלים נוספים שברחו. יש אחד בתוך המחולה. מהר מאוד הבנו שהוא פצוע. באיזשהו שלב הוא שלח לי את ההודעה שהוא מאבד הרבה דם, ואז נחבא לשנינו טלפונים. חשבנו שהוא מת. יצאנו מהממ"ד, חגי אמר לי שהוא יוצא, שיש חשש לחדירה. ואני ממש זוכרת שאני עומדת עם התה ביד, ואני אומרת לו, תמסור דש. הוא בהכי אדישות. הייתי בטוחה שהוא תוך כמה דקות חוזר, וחוזלש, ונוסעים להורים שלי כמו שתכננו. הנה אמירה טומטמת כזאת, תמסור דש. ניסינו להזמין רכב ולברוח מפה. איך שנכנסתי לאפליקציה כבר לא היו רכבים פנויים. אני אומרת לו, אני שומעת יריות. מסתכל עליי עם הטלפון, והוא אומר לי, מורן, מחבלים בקיבוץ, ככה. ואיך שהוא אומר לי את המשפט הזה, צונח לי הלב. חשו! אללה אכבר! תכביר, אללה אסרה! עשרות מחבלים שהגיעו מרצועת עזה דרך השדות, פרצו את הגדר שמקיפה את שכונת הכרם ונכנסו לקיבוץ אחוזי אמוק על אופנועים וטרקטורים. פה מתחילים להיכנס הכוחות הגדולים שלהם, מתחילים לשטוף. שתי השכונות האלה כבושות. חוש מנהם, זה כולם! הרבה מאוד מחבלים, עם כוח אש גדול מאוד. וכמעט בלי צבא. שעות ארוכות. חגי שיצא פה מהכרם, נלחם יחד איתנו על החדירה לכיוון השכונות האלה. ב7:15 הוא התקשר, הוא אמר לי, הקיבוץ מלא במחבלים, אחד מהכיתת כוננות נהרג, תנעלי הכל, תישארו בממ"ד.
ואז הבנתי שזה כבר לא מצחיק. כשאנחנו מגיעים לפה בעצם אנחנו פוגשים כוח אש שמחכה לנו על הגגות, מקלעים, רימונים. פה חגי נפגע. הוא התקשר אליי אחרי רבע שעה בערך, והוא אמר לי שהוא נפגע, שהוא לא מצליח לנשום. והוא התחיל להיפרד. להגיד לי שהוא אוהב אותי, שהוא אוהב את הילדים, שאני אשמור עליהם. אמרתי, הוא בטח מגזים, הוא בטח קיבל איזה מכה קטנה, ואמרתי לו, מה אתה נפרד? הכל בסדר, תגיד לי רק איפה אתה, ואני שנייה שולחת מישהו ויביא אותך. והוא ממשיך להיפרד, ואני ממשיכה להשתיק אותו, והשיחה נותקה. אחרי 8 דקות התקשרתי שוב, והוא ענה, אבל הוא כבר לא דיבר. ניסית להגיד לו משהו? נפרדתי בחזרה. אני מקווה שהוא הספיק עוד לשמוע. אמרתי לו שאנחנו אוהבים אותו, שיהיה חזק, ושאנחנו בסדר. חשבתי שאולי אם אני אגיד לו את זה, זה יחזק אותו, וזה באיזשהו מקום יציל אותו. אבל איפשהו בפנים נחתה לי ההבנה שהוא כבר לא איתנו. בתוך כדי את צריכה לנהל סיטואציה שלמה של משפחה בממן. כן. בשכונת הכרם שומעים לאט לאט בקבוצות שאנשים מתחילים להישחט. הוואטסאפ מתחיל לרוץ, כאילו, כולם, וואו, יש חדירה, מדברים על זה. רז בן עמי כותבת בקבוצת הוואטסאפ של שכונת הכרם, שמישהו יבוא, הם מנסים לפרוץ פנימה, בבקשה. בעלה אוהד מוסיף, ירו עליי כשסגרתי את התריס ועכשיו אני שומע שמנסים להיכנס. שורפים לנו את הבית. הפרגולה שלנו נהרסה עם בולדוזר. בבית ליד שואלים מי הביא בולדוזר, בקבוצה מנחשים, בטח הצבא. שקד מבין שהקיבוץ שורץ מחבלים, הוא מחליט לצאת מחוץ לממד לשמור על המשפחה שבתוכו. הוא שמר פה, אמרנו כל הזמן להישאר בפנים, ולא לזוז ולא להריש. הסתכלתי דרך החלון הזה, הייתי כזה, וואו, RPG, אופנועים, הכל, נכנסים פה, טרקטור, נכנסים, מחבלים עליו. הם הולכים בפנן שלהם, צועקים אחד לשני. أنا إسرائيل غنائم إسرائيل قال أنا إسرائيل. ראיתי את וייס, השכן שלי, על הקלאבקר שלו, אחרי שפגעו בו. אמרתי לאמא שלי שווייס נהרג. כשהם פרצו לבית, זה היה בום אחד. קרמה התחילה לנבוח עליהם, הם כאילו ירו פעמיים, אז היה שקט. השקט הכי מפחיד בעולם. אני תופס את הידית של הממד, צועק שמע ישראל בלב, כאילו בריפיטים. התחילו להיאבק על הידית, כאילו לנסות לפתוח, ודחפו מפה צמיג. אז כל העשן, מפה נכנס לנו ישירות לתוך הממד, בעניין של שניות. סוג של תא גזים. כן, ממש ככה. הבן השני שלי, ים, הוא בן 17, הוא החזיק את הדלת. השניים הצעירים שלי, אמרתם שלא משנה מה קורה, הם לא יוצאים מתחת למיטה. הבן השלישי שלי, בר, גם אמרתי לו שיסתתר מתחת לשמיכה. וריף היה לידי. היינו באיקון. דחוף להגיע למשפחת אבני. הם פה. גם בתוך הבית שלנו. נכנסו לבית שלנו. איפה הצבא? נכנסו אלינו הביתה, שמענו ירי, זעקות פה בערבית, נשמע שהיו פה הרבה אנשים. ואיכשהו פסחו עלינו. לא יודעת להסביר את זה. כמה בתים לידם, המחבלים לא מוותרים למשפחת בן עמי. אוהד שולח הודעה אחרונה, לפני שהוא ואשתו רז נחטפים. זהו, אצלנו תפסו אותנו בממד. אוהב את כולכם. שמע ישראל. הנה כאן המחבלים מובילים את רז לכיוון הגדר ומשם לעזה. בבית משפחת בחר, המחבלים מנסים בכוח להיכנס לממד בו נמצאים אבידה, דנה אשתו, אדר וקרמל הילדים. המחבל מנסה לפתוח לי קודם כל את הדלת, הוא פותח ואני סוגר, והוא פותח ואנחנו סוגרים. ואני אומר לו, רוח, כולם ילדים, רוח, כל וולד, לך. אנחנו מקבלים צרור קלאץ' לתוך הממד. קרמל הידיים שלו עפו. אני חוטף צרור. רגל ימין שלי, הרבה לא נשאר עליה. כמה שניות אחרי זה אני קורס פנימה.
הדר יושבת בצד ומקליטה הודעות כל היום. בבקשה תתקשרו למי שצריך, בבקשה מבקש מכם, בבקשה תתקשרו למי שצריך, תחפרו לו 200 פעם, בבקשה שיבואו. הנקודה הזאת היא נקודה שבה המחבלים ריכזו לא מעט חברים. הבנתי שאתם קוראים לו בקיבוץ תמרור הזוועות. שמעתי על זה. התמרור הזה, בקצה השכונה, מכונה היום על ידי תושבי בארי תמרור הזוועות. המחבלים הובילו לשם 5 חברי קיבוץ אזוקים בידיהם, וירו בהם כשהם שכובים על המדרכה. הבית של משפחת אבן בשכונה מתחיל לעלות באש. רינת כותבת, מה עושים? שריפה בבית. דחוף, אין אוויר. גם אצלנו. למה לא באים להציל אותנו? הורגים אותנו פה בצורה מסודרת. כל השכונה בוערת. הם לא עוצרים. יונת אור כותבת, נשרף לי הבית. פרצו לנו את הממד. ברחנו, אני במחסן כביסה. לא יודעת איפה דרור, נועם ואלמה. התחלנו לטום את העשן, נדעה בגרון. אמרתי לה, אנחנו לא יכולים להישאר פה, בואו נזכיר את עצמנו. פה בעצם הממד, אז התחלה פתחתי אותו ממש לאט. הסתכלתי, ראיתי שאין לאף אחד. מפה, ישר ככה, לפה. ישבנו על הרצפה, בישיבה מזרחית. כל אחד ירסה לי ילד. לקחתי את זה, הייתי יחף, תפסתי את זה עם האצבעות של הרגליים. ככה. עוד אחד ככה. ככה. מורן הייתה פה. בניה היה עליה, וככה היינו. 5 שעות. זה לא נראה הכי מגן בעולם. זה לא. قول اطلع برا אחרי שראיתי ששורפים את כל הבתים, עלה לי לראש להעלות את כולם למעלה. צילמתי לחבר, את כל השכונה עולה באש. היה לנו ארון ענק בחדר, חשבתי שזה המקום הכי נסתר שאפשר להיות בו בבית, וישר הם נכנסו כולם פנימה. בסביבות שעה 11 הם באמת הצליחו לפרוץ. מה שמעת? שברו את כל הבית, הפכו את כל הבית, ממש צרחות, קללות. ככל שהם פשטו על הבית, אני צמצמתי אחורה, עד שבסוף נכנסתי איתם לתוך הארון. העדפתי להיחשף הכי מאוחר שאפשר. אם הייתי יוצא, ישר היה מתחיל, מגיעים כמויות והלך עלינו. אני הזעתי בטירוף, העדתי, כאילו, חשבי שמה שמפריע בינינו זה קיר קטן של עץ, שאתה גם רואה אותם זזים דרך החריצים, את האור שלהם. ואתה רק מנסה לא לנשום חזק או לעשות רעש כדי שלא ישמעו אותך מאחורי הארון. אני עם הקנה על הדלת. והייתי ככה, מכופף, ואז כאילו פתח הדלת, שקד משחרר צרוריות, המחבל על הרצפה, והשני קפץ מהמרפסת. יצאתי החוצה, וידאתי הריגה ועצרתי. פחד משתק, כי את רואה אותם, הם היו פה, כמויות. הולכים לך פה. היה שלב שהמבט שלי הצטלב עם אחד מהנוח'בות, הוא קלט אותי והוא בא, והוא התחיל לבוא, הוא התחיל להתקרב אלינו, ואני אומר לו, הוא בא, הוא קלט אותי, הורדתי את הראש, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד ברוך שם כבודו ומלכותו לעולם, ובריפיט, אם אני חוזר לזה. היה שלב שנעמד, אז הברך שלו הייתה לי פה. זה היה שלב שאפילו סתמתי, אם אני לא טועה, שמתי יד לפה של סיני, של בני יד הסתובנו אותי, כאילו ככה. הוא התקרב, הוא נעמד, הרגליים שלו פה, הסתובב וחזר לאיפה שהוא בא ממנו. אנחנו מבינים כשהם מנסים לפתוח לנו את החלון בצד. אנחנו מתים, תבואו להציל אותנו. והם דופקים ויורים בחלון ודופקים על הדלת, וכאילו פחד אימים כמו חיה. אתה מרגיש בפנים קטסטרופה.
ובסוף הם מפוצצים את החלון. קיבלנו 3 רימונים פנימה. תעזרו לנו, בבקשה, הם זרקו עלינו 3 רימונים. בבקשה, תעזרו לנו, אנחנו מתים פה. הדר אומרת לי, אבא, הרימון לא תקני. ואני אומר לה, מאיפה את מבינה מה זה תקני? את בת 13. היא אומרת לי, כי אני מוציאה את הברגים מהרגליים שלי. פתאום אנחנו שומעים 2 יריות. דנה אומרת לי, קשה לנשום. אומרת לנו, אין לי שום דבר מול אף אחד בעולם הזה. והדר מנקה אותה. והיא אומרת לי, הדר, זה נגמר. ובעצם פשוט מתה. הם פשוט התנהלו בצרחות, צרחות של שמחה. إسرائيل يا جماعة من جوا المستوطنات من داخل المستوطنات بإيري ها خالد ضاع لمه. מישהו עם אופניים ועגלה, שבטח הוא גם גנב למישהו פה, עוצר, מסתכל על המחסן שלנו, על כל הכלי העבודה של איתה היו בחוץ, התחיל לעשות הלוך חזורים, להעמיס. אנחנו לא מצליחים להבין איך הם לא רואים אותנו. משפחת ששרבי גרה פה, ממש זה הבית שלהם, והיו צרחות של בנות, רק בנות, וזה לא פסק. צרחות ששמעת שזה גם ילדות. אחרי הראשון שנהרג, היו מלא צעקות, נראה לי קראו בשם שלו, חיפשו אותו, והראשונים פשוט התחילו לנסות לשבור את הדלת, ממש מנסים לפתוח את הדלת. אני נתתי כדור אחד במרכז של הדלת, ואז שמעתי נפילה ושקט. ואז קיבלנו צרור פנימה, היה פיצוץ של רימון, מסתכל על עצמי, רואה שלא קרה לי כלום, וישר משחרר 3 כדורים עוד פעם למרכז של הדלת. הם הכניסו גם עוד רימון שפיצץ את הארון על הבנות. פתאום אני רואה מין עשן ממש כהה, מתחיל להיכנס לתוך החדר. יצאנו כולם בזחילה, הכנסתי אותם פה מאחורי המזגן. שני בתים משם, האש כבר מגיעה לממד של בני משפחת אבן, והם לא מצליחים לנשום. הסתמסתי עם חן ורינת, כתבה שהם אצלם בבית, שגם אולי הם שרופים, בדיוק מה שאנחנו חווינו פה. ההודעה האחרונה שלי לרינת הייתה ניפגש למעלה, כי ידעתי שלא נצא מזה בחיים. מה היא ענתה? היא לא ענתה. בזמן הזה בני משפחת אבן קופצים מחלון הממד. חן מספיק לראות בנשקו האישי באחד המחבלים, ו6 בני המשפחה רצו להסתתר בשיחים שממול הבית. במשך 2 שעתיים שלמות התחבאו שם. ניסו לגונן על 4 ילדיהם. זאת תמונתם האחרונה. רק 2 הילדים הקטנים במשפחה הצליחו לשרוד, ומיד רצו לממד של עדי השכנה. שמעתי דפיקות עדינות על החלון, פתחתי את החלון והכנסתי פנימה את 2 ילדים. ככה פתחת את החלון בלי לפחד? לא חשבתי. הם נכנסו, ופשוט היו איתנו, בשקט. הם הבינו את הסיטואציה, נתתי להם לגימה מהתה, פטיבר, אמרתי להם למצוץ את הפטיבר, ואז לאכול, ברמה הזו, שלא יהיה רעש, ופשוט הם היו איתנו, עד הסוף. אני אומר להדר, תקשיבי טוב. אמא, היא כבר לא סובלת. אנחנו צריכים לשמור את כרמל חי. היא אומרת לי, אבא, אבל תראה אותך, תראה איך אתה נראה. ואני אומר להדר, כרמל. כרמל, תישאר איתנו, אל תעצום עיניים. ולקראת 4:30, כרמל אומר לי, אבא, קוברים אותי? תקבור אותי עם הגלשן שלי. הוא היה גולש גלים. ואני כועס עליו באותו שנייה. אני אומר לו, חכה, הצבא יגיע עוד שנייה, חכה. ורבע שעה אחרי, הוא נושם נשימות קצרות.
ומת. הראש שלי היה לברוח מהשכונה הזאת לכיוון החורשה, איפה שאני הולך לטייל עם הכלבה בבוקר. בני משפחת שבי עדיין מסתתרים מתחת לדקל בגינה. הם מחליטים שהם רוצים לנסות למצוא מקום נסתר יותר. רצנו צמוד לאבנים, כאילו ממש בשביל הזה, מחופפים, ככה. אני כיוונתי לחורשה שם. זה נראה לנו מקום טוב. בעצם נדחסנו ככה, ברמה כזאת. על כל אחד שכב ילד. ככה כמה שעות הייתם? 5 שעות. עד עכשיו, תושבי שכונת הכרם הופקרו לבדם מול המחבלים, כמו רוב אנשי קיבוץ בארי. גם הכוחות המעטים שהגיעו לקיבוץ לא הצליחו אפילו להתקרב לאזור. כוח שלדג נסוג לשער הקיבוץ ונלחם שם. כוח מטכ"ל נלחם בשכונה אחרת. כוח משטרה נהרג כמעט כולו בשכונה הצמודה. רק סביב השעה 3 בצהריים, כוח צנחנים מצליח להגיע בפעם הראשונה לשכונת הכרם. כוחות רבים אחרים עומדים וממתינים משום מה בשער הקיבוץ. זה הקוליסים של הטנק שלי. עכשיו, מה הזוי? אני מקיבוץ יקום. אחד הדברים הכי בסיסיים לקיבוצניק... לא לדרוך על הדשא. ולא לדרוך על הדשא. שעה לאחר מכן הגיעה לשכונה תגבורת מסיבית. טנק בפיקודו של יואל אמיתי, מ"פ במילואים שקפץ מהבית. באזור השעה 4 בצהריים, מגיעים 3 טנקים, אני טנק אחרון, יורדים, מדברים עם ברק חרם שעמד בש"ג. ברק חרם בגדול אומר לנו, חבר'ה, זה מלחמה כמו שלא הכרנו, צריכים אתכם דחוף בפנים. הדגש היחידי שהוא נתן לנו זה שלא נפחד לדרוס רכבים. זאת אומרת, הוא לדעתי, הפיל לנו את האסימון באמירה די פשוטה לטנקיסטים של הסיטואציה פה היא סיטואציה כאוטית. מגיע לפה עם טנק, זה סוריאליסטי ברמה שקשה לתאר. פרצה בגדר מאיפה שנכנסו מחבלים, רכבים של מחבלים הפוכים, רכבים של אזרחים, בתים עולים באש, ריח של מלחמה, מבלי לפרט יותר מזה. נכנס עם הטנק לתוך הרחוב, ואז הם ישר עולים לי בקשר, אומרים לי, הבית מימין יש בתוכו מחבלים, תירה לשם פגז, תהרוג אותם. ואני רואה את הבית מימין שמדברים עליו, אבל אני מת מפחד להרוג אזרחים. וידאנו את זה, אני באמת יורה פגז לתוך הבית. הנה כאן בתיעוד שנחשף הערב לראשונה, הטנק יורה אל הבית, שנקי מאזרחים. ואז אני נכנס ליומיים מתגלגלים של לחימה, כמעט כולה בשכונה המערבית, שזה פשוט בלתי נתפס. לקראת 7:30 בערב. אנחנו שומעים פיצוץ גדול. מי שהגיע לנו זה יחידת יהלום. הם פותחים חצי חלון, היא קופצת החוצה, 2 חיילים לוקחים אותי החוצה. בסביבות 8:15 דיברתי עם החמ"ל של בארי, אמרתי לה, זה חייב להיות עכשיו, או שאל תטרחו פשוט. כי הילדים כבר איבדו הכרה, כבר לא היה חמצן בממ"ד, ואז היא אמרה לי, יש כוח בחוץ, תפתחי את החלון, והם פשוט שלפו אותנו. יצאנו מהבית, האור היחיד שהיה זה הבית שלנו שהיה כמו לפיד, ממש, כל הבית בער, ורצנו עם הילדים, ממש דילגנו מעל גופות. בגלל האש הגענו כבר ממש לפה, אש הכל בוער מולנו ומתקרב, החצי הזה של הבית עלה באוויר, הגז התפוצץ, ואז ראיתי ממש בעיכול מלא כוחות עם פנסים, הרמתי את היד, צעקתי להם. פה היה רגע של נחת. אתה שומע את העברית פעם ראשונה, מה שחיכית לה כל היום, כאילו מבין שעברת את זה, עכשיו רק צריך לבדוק מה עם אבא. הדבר הראשון שעשינו שיצאנו זה כאילו להרים אליו טלפון מאחד מהכיתת כהנות שהיה פה איתם, שחילצו אותנו, וקיווינו שהוא יענה פשוט. והוא ענה? ענה. כאילו ענו בשבילו, אמרו שבסדר. בסוף המחבלים היו בכל מקום בקיבוץ כמעט. פה באמת המספרים הם הכי גדולים. רק בלילה שבין ראשון לשני השכונה תוארה ממחבלים. עשרות משפחות שהופקרו שעות לבדן,
שנרצחו בדם קר, נשרפו בביתם או נחטפו, שקראו לעזרה, שמיינה להגיע. ומי ששרד, עדיין מתקשה להקל שהוא כאן. אני לא מצליח להבין עד היום איך אנחנו בחיים. לא מתקבל לי על הדעת שהיינו 10 שעות בשיחים, שירו עלינו, שראינו מחבלים בעיניים, שהם שרפו לנו את כל הבית, שהרגו לי את הכלבה, מסביב נרצחים, ואנחנו פה. פשוט לא אנושי מה שקרה כאן. לא סנריו שאפשר לדמיין אותו אפילו בסרט בדיוני. היום אני מתחרטת. איך נתת לו לצאת? איך לא נפרדת ממנו? לא נתת לו חיבוק. לא אמרת לו, תשמור על עצמך. הדבר הכי טריוויאלי להגיד לבן אדם שיוצא להגן על הקיבוץ. מצד שני, אני אומרת, אם הוא היה איתנו בבית, ברור לי שהוא לא היה נשאר מתחת למיטה, במרכאות, ומחכה שהם יחלפו. אני חושבת שלא היינו שורדים את זה בכלל. זאת הנחמה שלי, שבאיזשהו מקום הוא הציל אותנו, שהמוות שלו לא היה לשווא. איך זה מרגיש? לא טבעי, אבל יותר טוב מכלום. בסוף נרוץ. לקח לנו שנה, שנתיים, נרוץ. מאיפה האופטימיות? בסוף צריך להבין שמי שמת לא יחזור, כנראה נתגעגע אליו. אנחנו נקים את הכל מחדש. נבנה בית חדש, משפחה, קהילה, חברים. ואני בטוח שגם דנה וגם כרמל מאחלים לנו חיים טובים. ויהיה לנו כאלה, אנחנו נעבוד בזה, שיהיה לנו כאלה.